היי, שלום וברכה. בטח שמעתם על הפתגם המפורסם. עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. אתם חשבתם שזה פתגם עממי. אם זה היה עממי, לא הייתי כל כך את זה ברצינות, אבל זה הגמרא מספרת על ינאי, לנצח חשמונאים, שאומר לאשתו, הוא כל חייו היה רב עם הפרושים לטובת הצדוקים. עליו נאמר שהעם רגם אותו באתרוגים, שהיה סובר כצדוקים בתור כהן גדול, היה מנסח את המים על המזבח. אז כשהוא ראה שאשתו שלום ציון היא לטובת הצדוקים, לטובת הפרושים, אמר לה תיזהרי מהם, מי שאומר שהוא פרוש, מי שאומר שהוא לא פרוש, כולם עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר של פנחס, במילים אחרות צבועים. עכשיו, זה הגמרא מספרת לנו במסכת סוטה. אם ככה, אנחנו צריכים לבדוק בפרשה מה קרה שם, איזה צבועים. בואו ניכנס. שלום שוב. התורה מספרת לנו שהעצה שבלעם נתן לפני שעזב לפתות את עם ישראל עם הבנות, ודרכם עם ישראל התחיל לעבוד עבודה זרה שקוראים לה פאור. זה עבודה, אל תשאלו, זו עבודה מוזרה מאוד, אבל כל עבודה זרה. בהזדמנות פעם, אולי אין לנו הזדמנות לדבר על זה. ועד כדי כך הם שלחו את הבנות. מלך צור שלח את הבת שלו כזבי, והיא התחברה עם ראש שבט שמעון, זמרי. מה קרה שם? כשהם התחילו לרדת למטה לכיוון מחנה ישראל, והתחילו להתערבב, הבנות הצליחו לשכנע אותם לעבוד עבודה זרה, התחילו למות במגפה. כתוב, ויחרף השם. מה עשה זמרי? בתור שבט שמעון, לקח את כזבי איתו, הלך לכיוון משה רבינו. אומר לו, זאת מותרת לי? אומרת, איך אתה לקחת את ציפורה בת יתרו? במילים אחרות, הוא מנסה לסנגר על העם, על שבט שמעון שהתחילו למות. הוא מסנגר, הוא בא להציל את העם, יש לו לב טוב, הוא לא רוצה שאנשים ימותו. זה היה בפרשה הקודמת של שבוע שעבר, פרשת בלק. הפרשה מתחילה, שם גם מסופר בפרשת בלק, שלא ידעו מה לעשות, עם ישראל, כל הגדולי ישראל, משה רבינו וראשם, עומדים ושותקים, לא יודעים מה לעשות. הגיע בחורצ'יק צעיר, פנחס, נכנס, עשה את עצמו דומה, כאילו גם נכנס לקובה להתערבב עם הבלגן שם, לקח רומח, דקר, הוציא אותם החוצה, הרג אותם. זה הפרשה, זה סוף ואז הוא מקבל מתנה, נעצרת המגפה, הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנת כהונה. כי הכהנים זה מאהרון והלאה שנמשכים, והוא לא היה בניו של אהרון, והוא קיבל מתנה בתור להיות כהן. הפרשה שלנו, פרשת פנחס, מיד, תסתכלו ברש"י, התורה מייחסת את פנחס ישר לאהרון הכהן. אותו דבר מה שהיה בפרשה הקודמת. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. זה שהציל את עם ישראל, שהפסיק המגפה. רש"י על המקום כותב שכל השבטים, לא רק שבט שמעון שנהרגו אז באותו מגפה כשהוא נכנס, כל השבטים התחילו לדבר רע על פנחס. איך הוא נכנס ולהרוג את נשיא של שבט שמעון? עכשיו, למה דווקא כל השבטים ולאו דווקא שבט שמעון? כי אמרו בסדר, יש הלכה מסוימת שלא אומרים אותה. כתוב שאם מישהו יוצא עם ארמית, קנאים פוגעים בו, אבל אי אפשר להגיד שזה הלכה ולצאת. וגם כן אז, כאילו שאתה פוגע בו, כשאתה מבצע את הפעולה, אתה חייב להיות תחת כמה תנאים ממש קשים מאוד. אתה צריך להיות בשעת מעשה, אתה צריך בשעת... זה קשה מאוד. במילים אחרות, אם מישהו הולך לעשות את זה, הוא צריך למסור את נפשו, כי במקרה שאחד התנאים לא עומד, הוא בעצמו חייב מיתה. אז הם אמרו, זה לא מגיע מהתלמיד חכם פנחס הבחורצ'יק הצעיר הזה, זה הגיע מהטבע שלו. הם באו כאילו להמליץ יושר
ולהגיד איך יכול להיות שכל זקני ישראל עומדים בצד, משה רבנו בראשם, הם לא ידעו שנתעלמה ההלכה ממשה, שזה נושא אחר לדבר עליו. אז הם רצו כאילו, כל השבטים, לאו דווקא שבט שמעון, לדבר טוב, הוא לא בא להציל את העניינים פה מבחינת ההלכה, הוא פשוט יש לו טבע רע. מי זה הסבא שלו? יתרו. תסתכלו מה שרש"י כותב. רש"י כותב שהוא פיתה מעגלים. מה זה לפתה מעגלים לעבודה זרה? אתה מאכיל את הבהמה, בשביל מה? בשביל להרוג אותה. לפתם אותה בשביל לשחוט אותה, ולמה לעבודה זרה? זה אכזריות שאין כדוגמתה. הם כאילו אולי רומזים שהוא נכנס בתור אחד שבט שמעון כדי להתערבב עם כל המעשים שם, ואז הוא יתהפך עליהם. כאילו גם פה אותו דבר, אתה מפתם אבזים, או מפתם עגלים, לטובתו שיוכל הרבה, ואז אתה הורג אותו. עכשיו מה? כאילו בא שבט, נשיא שבט שמעון, טוב ליבו, להציל את שבט שמעון, הוא ראה שחרף השם שנהרגים במגפה שבט שמעון, ומגיע בן אדם אכזרי, בחורצ'יק צעיר, פנחס אכזרי, שיש לו את הטבע של סבא שלו, זהו, והרי זה הסיבה שמשה וכל גדולי ישראל לא עשו שום דבר, כי הוא היה אכזרי, הוא לא מגיע מההלכה. כן? אז מה היה הדעה פה? זמרי טוב לב עושה את המעשה הזמרי כדי להציל את שבט שמעון, שיפסיקו את המגפה. הרי הוא שאל את משה אם מותר לו, ומגיע מישהו אכזרי והורג אותו. אז זה בא השם ואומר לו, לא, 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 לא. זה שפנחס נכנס והרג, לא מאכזריות, אתה לא יכול לייחס אותו לטבע של מפתה מעגלים. לכן הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, הטבע שלו זה של אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, זה מאהבת ישראל. הוא עשה כאילו מעשה להציל את עם ישראל. באותו זמן שהוא יצא עם הרומח, נפסק המגפה, הפסיקו למות. הבנתם? מי היה פה הצבוע? כי לכאורה בטענה שלהם הייתה שזמרי הטוב לב, הראש השבט. במקום לעצור אותם, תפסיקו חרף השם, נהרגים אנשים בגלל הזימה, בגלל שעובדים עבודה זרה, והוא בא, הוא מלמד אותו, איזה צבוע. זה הצביעות שבסיפור. ולכאורה הדבר ההפוך שהוא בא, עשה מעשה אכזרי, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שהוא עשה את הדבר הנכון, להציל את עם ישראל דווקא לידי הדבר הזה. לכן צריכים ללמוד מפה. כי לכאורה זה נראה הפוך. לפעמים אתה רואה בן אדם שמהדר במצוות, או פתאום נהיה לי צדיק. אל תדון אותו. אל תדון, המעשים שלו והזה, אל תדון אותו שהוא לרעה חס ושלום. הפוך. מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. הוא עושה איזה מצווה פתאום בידור, הרי הוא לא היה כזה אתמול, לפני שבוע. אז עכשיו הוא מהדר בזה, אל תצחק עליו, וזה, למה? מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, וכמו שבעל שם טוב אומר, השיטה של בעל שם טוב זה מיוחדת. מתוך שלא לשמה, בתוכו, בפנים, בפנוכו, איך קוראים לזה בעברית? בפנוכו, בתוך שלא לשמה, הלב שלו לשמה. אז צריכים לקחת פרופורציות. אנחנו יודעים מאיפה הצבועים, ואיפה עלינו ממי ללמוד. השנו שבוע טוב, ודרך אגב מגיע צום 17 בתמוז ביום חמישי, אולי נספיק לדבר על זה. קיץ בריא.